פגשתי איזה בחור קצת עז פנים. יוסי, אתה יודע, עזות פנים היא לא חלק מעם ישראל. לצערי, כשאני פוגש אנשים עזי פנים, אני יודע להגיד לך שהם לא מהעם שלנו. היה לנו רב קדוש בישראל. לפני 200 שנה בגלות קראו לו רבי יחיאל אייזיק מקומרנה. הוא היה מסתכל עליך, עליך ודאי שהיה אומר שכן, אבל לא היה מסתכל על בן אדם שקורא לעצמו יהודי, והיה מסתכל עליו והיה אומר, לא מזרע ישראל הוא. הוא ידע להגיד יהודי או לא, יהודי או לא יהודי. הוא יהודי, הוא לא יהודי. הוא ידע להגיד. למה? יש שלוש מידות עיקריות לעם ישראל. זה חלק מהשיעור שנעבור עליו. תכף נלמד את זה כאן ביחד. ואני רוצה להגיד לכם, פגשתי בחור אז פנים, אסף. ואז פנים לגיהנום כתוב. והוא ככה אמר לי, אתה יותר מדי רגיש, מפונים, אתה שומע מפונים, חיילים, אתה שומע זה, הוא כזה חצוף. ואם זה מפונים, שיחה כזאת, לא כזאת נעימה מבחינתי איתו. הוא... מה צריך להיות רגיש למפונים? בית מלון חינם? הכל על חשבון המדינה, על חשבוננו, משלמי המיסים, לא משנה. אני לא רוצה להגיד לכם כמה אז פנים הוא שלא תקללו אותו בלבכם. אני רק רוצה להגיד לכם מה עניתי לו. אני נפגש עם מפונים, בעין גב, בטבריה, באילת, באיפה לא, אני נפגש עם המפונים. איפה לא. אם מישהו בבית חושב שלהיות מפונה בבית מלון זה כיף, הוא טועה. נכון, גם כאן בקרלטון יש לכם את היחס הכי אדיב, אני בטוח, את האוכל הכי טעים, את השירות הכי מדהים, ודאי לי. אבל בן אדם שלא נמצא בבית שלו, בחלקת הנחלה שלו הפרטית, עם החדרים של הילדים ועם המטבח שלו, שום דבר לא ינוח לו. אם מישהו חושב שלהיות בחדר 12 מטר עד 30 מטר, עם ילדים, בלי ילדים, באותו מקום, לא שלך, בלי פרטיות, אנשים עוברים במסדרון, רעשים, דברים. אם מישהו חושב שלהיות מפונה יותר מחמישה ימים זה כיף, הוא טועה. גם כשאדם הולך למלון, להיות במלון חמישה שבוע זה כיף. מעבר להיות במלון זה כבר לא כיף. גם להנאות יש את הזמן שלהם, יש את הרגעים שלהם, יש את המומנטום שלהם, יש את התקופת זמן שלהם. להיות מפונה של ילדים אין מסגרות. להיות מפונה של ילדים אין את הבית שלהם. להיות מפונים של ילדים אין את המסגרת שלהם, את החוגים, את הבתי ספר, את החברים. כולם התפצלו, כולם לא יודעים מתי חוזרים. אם יש איזה אז פנים שחושב שלהיות מפונה לבית מלון בחינם זה כיף, הוא טועה. ואני רוצה להגיד לכם, ואני מדבר בשמכם פה המפונים, שוודאי לי שעם כל ההנאה שיש כאן, אתם לא באמת נהנים. כולם רוצים לחזור לשגרה, הביתה, לבית, לבית המבצר שלי, למקום שלי, למקום שבו גדלתי, נולדתי, או לפחות אני חי שם. ואני מאחל לכם שבקרוב בעזרת השם, כולכם בעזרת השם, תחזרו הביתה לשלום, בביתך או בשלום, שיהיה לכם שקט ונחת ורווח, ויהיה לכם שמחה וססון ועיקר, אמן ואמן. לכל אותם מדומיינים שחושבים ש... המפונים נהנים. זה היה חשוב להעיר הערה, כי אני לא מוכן לקבל דברים שהם שגויים או כל כך עקומים על ידי הזה נפש שהם בטח לא יהודים.